50 ו... 60 ו... 30 שנה? אני לא יודע. 20 ומשהו. אני יכול לנחש בערך 30 ומשהו. כמה שנים? אילנה בן ארמון. סיגרית נאווי. אולי רחל רגב. בוודאות לין סמואלסון. צופי קדמוני, קדמוני. 38, לא יודעת. 500-600. הרבה. יש הרבה פרות ברפת. אני לא עובדת ברפת. 200? תלמידים. פנקקים, לא יודעת. סטייק. סלט וקוטג' וטחינה. נראה לי ענת דמרי. איה שוורץ. איה שוורץ. שמרית כהן. צביקה. למדו באשל. לא למד באשל. 50. יותר מדי. 50. פלוס מינוס. חושבת סביבות ה... 60 מורים, וואו, 62, 92, לא זוכר.